עידו הרים את זה, נכון. נכון. עוד אחד, נכון מאוד. רוצה לשחק? אתה רוצה לעלות על זה? רוצה? להתנדנד? אתה רוצה שאמא תעלה אותך? איפה אתה רוצה? פה? אתה קורא לילד? הילד קוראים לו אלכס והוא הלך לרופאה, הרופאה בודקת אותו. בוא. בוא מאמא, בוא. לא קוראים לו עידו, קוראים לו אלכס. הנה הוא הולך. תגיד לו ביי ביי. ביי ביי. הוא הולך הביתה, מאמי.